טוב שבאת. מצטער, הייתי צריך למצוא מחליף למשמרת בתחנה. הצלת חיים זה ערך עליון, אבל גם כבד את אביך. אביך ואימך, אבא, אני יודע, נו. בדיוק. טוב, צריכה להגיע קבוצה של מורים, ועד שהם יגיעו אין כל כך הרבה מה לעשות. אז מה הלחץ? מה? אמרתי שטוב שהגעתי לפני הלחץ. שלום. תן לך, סינה. תודה. רוצה לקחת אותו? ואז תגידי ששחררת אותו, ואז אני אלווה אותך הביתה, ואז תוציא אותו מהתיק. שאפשר גם ללכת על הגרסה הקצרה. מה הגרסה הקצרה? שאני נשאר איתו. ואת יוצאת איתי. תישאר. אז מה מומלץ פה? תלוי מה בא לך. מתוק או מלוח. שאלה טובה. שאלה טובה. סליחה, אתה יכול לצלם אותנו רגע? אז מה תרצי להזמין? אוף, אני לא יודעת, תעזור לי. מה אתה היית מזמין? אני אוהב פה הכל. בסדר, אבל מה אתה הכי אוהב? תסתכלי בתפריט, נו. מנה קלאסית ממש מתאימה לך, כאילו שמרנית כזאת. ואולי דווקא נלך על המנה הזוגית? להזמין לך אותה? או... וואי, גם זה נראה טוב. ממש פיסטוק ו... נועם, אני במטבח. כשתחליטי, תדברי איתי, טוב? היי. מוכנה להזמין? לא. לא, תודה, אני צריכה לזוז.